שלום לכם, מה שלומכם? אז מה בדיוק השתנה במעבר הגבול בין מצרים לבין הרצועה, מעבר רפיח? זה אחד הנושאים שנעסוק בהם בתחילת התוכנית. אני רוצה לומר שלום באולפן מתל אביב לאלוף משנה במילואים, שאול אריאלי. שלום שאול. שלום לך אורי. טוב, לא בדיוק ממש סגור המעבר הזה, נכון? אין שינוי מוחלט בעניין הזה. נכון, אין, לא אמור להיות שינוי דרמטי. השינוי הוא יהיה בפתיחה רצופה של 6 ימים בשבוע, מה שהיום היה יותר לפרקים. אבל גם מבחינת התחולה במעבר היא לא תשתנה. מדובר עדיין על מעבר של אנשים בלבד, ללא סחורות. אם כי לגבי האוכלוסייה שעוברת, יהיו הקלות לגברים מתחת לגיל 18 ומעל לגיל 40 שירצו לעבור מהרצועה למצרים. רגע, בוא נעשה רגע סדר. כן. עד היום היה פתוח פעם בשבוע. עד היום היה פתוח פעם בשבוע, ולעיתים זה נפתח יותר בהתאם לצרכים, אבל המגמה הייתה, הכללית הייתה שפותחים את זה ככה לאירועים חריגים. כאן מדובר על יצירת קשר רצוף בעצם בין מצרים לבין הרצועה. עכשיו, לא סחורות, רק בני אדם, נכון? ללא סחורות, רק בני אדם. כמובן שישנה אפשרות להעביר מסעיות, אם מחליטים להעביר בכל זאת מה שנקרא מצרכים הומניטריים, אבל מבחינת היכולת התשתיתית, אין יכולת לקיים מעבר של מטענים בצורה משמעותית, אלא על גבי מסעיות או דבר מהסוג הזה, ובפרסומים המצרים אין שום התייחסות לעניין הזה. עכשיו, סיכון ביטחוני, כמה סיכון ביטחוני יש בסופו של דבר בשינוי ההולך להתבצע החל משבת? אם אנחנו נמנעים כמובן ממעבר סחורות, עם יכולת הברחה בתוך הסחורות, ומדובר רק על מעבר של בני אדם, הרי המצרים הגבילו את העניין הזה כדי למנוע חדירה של כל מיני שליחי טרור למיניהם, שיכולים להעלות את סף המיומנות הצבאית של החמאס בעזה, על ידי כך שהם יידרשו, גברים בני 18 עד 40, יידרשו לקבל ויזות בשגרירויות מצרים ברחבי העולם, ובאמצעות העניין הזה תתבצע בקרה. היא לא תסגור את כל הפרצה, כי גם הבקרה הזאת ביסודה היא גם תהיה מוגבלת, ולכן האיום המשמעותי ביותר הוא האפשרות של חדירה של גורמי טרור עוינים מסוג אל-קאידה ודומיה לתוך הרצועה. עכשיו המנהרות הם מה שנקרא הכניסה האלטרנטיבית, זה בעצם ממשיך לפעול התעשייה הכל כך מפותחת הזאת שם, נכון? כן, היא מתקיימת, כי ברובה המכריע מדובר כאן במצרכים שנכנסים, אבל גם כאמל"ח. צירי ההברחה הרגילים של אמל"ח, עם כל הסיבוב שהם עושים, או דרך הים או מאיראן, דרך סיני ופנימה, הם יישארו בנתיב, הם לא יוסטו כמובן למעבר רפיח. וזה חלק גם כמובן מהאינטרס המצרי. יש נקודה חשובה בעניין הזה, אורי, ברשותך, להבין שמצרים לא שינתה את האינטרס הבסיסי שלה, אין לה שום כוונה לחבק מחדש את רצועת עזה, אבל מצד שני הייתה לה מחויבות כלפי החמאס בכל הפשרות שהוא עשה בהסכם הפיוס שנחתם עם הפתח, ולכן זאת הייתה מחויבות שהם היו צריכים לממש. המצרים עושים מאמץ קצת לחבק את החמאס כדי לשחרר אותו מהנישואי נוחות שהוא מקיים עם איראן, ולעניין הזה יש מחירים, וזה חלק מהמחירים, אבל שינויים דרמטיים מבחינת המעבר ופתיחת הרצועה לא נראה. גם חלק מה, איך נקרא לזה, הרצון של הקהל בכיכר, נכון, המצרי, לראות סוג כזה של פתיחת מעברים לרצועה. כן, זה עניין של סולידריות ערבית, בטח על בעקבות מה שקרה בחודשים האחרונים בעולם הערבי, לא להפקיר את העם הפלסטיני, לנסות להוריד או להסיר כביכול את המצור מעל רצועת עזה. זה גם כלי בידי החמאס להפגין במסגרת יחסי הציבור שלו את החזרה המסוימת לעולם הערבי, אבל גם להגיד, רבותיי, אני שולט בעזה, עובדה, אנחנו פותחים, אנחנו מקיימים מעבר של אנשים, שלא בדיוק מתיישב לגמרי עם הסכם המעברים שנחתם בזמנו ב-2005 והתנה את פתיחת המעבר בנוכחות של נציגי הרשות הפלסטינית. אבל גם הרשות הפלסטינית שותקת מאותם סיבות שהיא לא יכולה לצאת כנגד עניין שהוא כאילו בבסיסו הומניטרי. ישראל יכולה לטעון שזה בניגוד להסכם, אין ממש למי לטעון, אולי למצרים, אבל בסיטואציה הקיימת כיום זה סוג של טענה שלא ברורה לאן היא תגיע בסופו של דבר.
נכון, היא גם לא תשנה את המצב, וההנחה היא שוב מבוססת על כך שהאינטרס המצרי זה יותר להכיל את החמאס, לא לחבק אותו יותר מדי, לנסות לשמור על הסכם הפיוס ועל הכתובת שהושגה, כתובת אחת בצד הפלסטיני, וכל זה על רקע האירועים שקרו במצרים ובעולם הערבי בכלל. ואנחנו יודעים על אמל"ח שנכנס לרצועה, בוא נגיד בתקופה האחרונה, החל מהשינוי שחל נניח באזור מצרים וכיוצא בזה. תראה, על אמל"ח בדרך כלל אנחנו יודעים שעה שאנחנו תופסים אותו. כן. אנחנו בדרך כלל באופן טבעי לא יודעים איזה אמל"ח נכנס, כי אנחנו לא מצליחים לשים על זה את היד. אבל אנחנו צריכים להניח באופן רצוף שיש ניסיונות בלתי פוסקים של החמאס לשים על כמה שיותר יד על אמל"ח, בעיקר על רקטות לטווחים ארוכים, שוב באיזשהו ניסיון שבשעת הצורך מבחינתם הם יוכלו לקבות מישראל מחיר גבוה בשעת אלימות או בשעת משבר. אנחנו אגב כבר שומעים מתכנני המשט הבא המתוכנן שהם אומרים אנחנו יוצאים כרגיל לדרך, זה שפותחים את המעברים זה לא עניין שלנו, אנחנו הולכים הלאה עם המשט. כן, הם אומרים שבעצם אם אין יותר מצור, אז אנחנו נוכיח שאין יותר מצור וישראל תימנע מהעניין. אבל אם נבוא וישראל תימנע מאיתנו את הכניסה לעזה, המשמעות היא שהמצור בכל זאת קיים. צריך לזכור ששוב, כפי שאמרתי, הכניסה היא כניסה של אנשים ולא של סחורות. יחד עם זאת צריך לזכור שבחודשים האחרונים או מאז המשט של המרמרה, ישראל מכניסה באופן רצוף מצרכים רבים שחסרים ברצועה ונכנסים לשם באופן קבוע, ככה שהמציאות טרם המשט של מרמרה היא לא המציאות של היום. אוקיי, שאול, אני מאוד מודה לך על הדברים האלה, ולסיום בוא נשמע דברים שאומר דובר החמאס בעקבות הידיעה על פתיחת המעברים החל משבת באופן רציף. הנה. נרחב פי חרקת חמאס בלקרר מסרי פתח מעבר רפח בשקל דאם ודחל تسهيلات وتحسينات كبيرة على المعبر ونعتبر أن هذا القرار يمثل خطوة تعكس مدى جدية القيادة المصرية في المساهمة في كسر الحصار الإسرائيلي المفروض على قطاع غزة. ונושא אחר, כאן במלא אדומים מכינה דתית תלמידי שמינית, אז הם יוצאים בהצהרה כזאת שאומרת אם ניפול בשבי, לפני גיוס כמובן, אם ניפול בשבי אל תשחררו תמורתנו אסירים.